יש לי דודה, רווקה, צעירה, היום היא נשואה פלוס ילדים, והייתה באה לישון אצלנו, ואני הייתי, לא יודע, בן 12, הייתה בת 18, זה הבדלים מאוד משמעותיים בגיל, בגוף. כאילו היא אישה, חזה, הכל שופע, יפה, ואני זוכר שהייתה עוד נכנסת להקיא כל הזמן, היא הייתה הולכת על הבולמיה, כאילו הייתה מקיאה. וואו. ולא הייתי מבין למה, מה הסריטה שלה, כאילו למה היא עושה את זה? היא הייתה עושה את זה במכוון. בטח, היא הייתה אוכלת והולכת להקיא. אוכלת והולכת להקיא. וואו. לא הייתי מבין למה. בתור ילד, מסתכל עליו והייתי אומר, בוא, יפה. ואני זוכר שגם הייתה מבוקשת. שאלת אותה? לא, לא היה לי את האומץ. אתה יודע, היא מבוגרת, מבוגרת, הכל יחסי, כן? היא הייתה בת 18. בעיניי זה כאילו... זקן כבר. כן. ואני בן 12, מה אני יודע? והיא נורא יפה. קצת הרתיע אותי אפילו לגשת, לדבר איתה, לשאול אותה, למה את עושה את זה? אמא שלי הייתה קצת מסבירה לי, לא, בסדר, יש לה איזה אישו עם הגוף שלה. והבנת מזה משהו? מזה שהיא אמרה לך יש לה אישו עם הגוף שלה? אז כאילו הבנת שהיא מגיעה בשביל כן, שהאוכל לא יישאר היא בגוף? ניסתה לפתור את זה, כן, כאילו אני בכוונה מציף את הסיפור הזה, כי אני יודע שיש גם אנשים עם הבעיה ההפוכה, שמנסים רק להוריד.